נושא צער בעלי חיים שנמצא על שולחן הוועדה, שהוא נושא שהמשרד היום עוסק בו כפי שלא עסק בו בעבר, עם פתיחות מחשבתית, שמצד אחד מבינה את הצרכים החקלאיים, מצד שני מבינה שזה משהו שהוא חלק מהעשייה שלנו. זה אחד הדברים שגם הם מושכים דור צעיר לחקלאות. הדור הצעיר רוצה את הנושאים האלה כנושאים שנמצאים על השולחן ולא מטוטאים מתחת לשטיח. אני חושב שחשוב לעסוק בהם. אני כבר 6 שנים בכנסת, ועם כל השרים שהיו עד היום, שלפחות מולם היה ממשק ומולם אני עבדתי, אכן הדלת שלך פתוחה, ובאמת זו רוח שלא הייתה כמותה, של הגנה ושמירה על בעלי החיים. ואני מודה לך על כך. זה משב רוח מאוד מרענן, ואני חושבת שזו בשורה אדירה לכל כך הרבה אזרחים ישראלים, שהנושא הזה מבחינתם הוא מהותי, הוא בלב שלהם. אז באמת תודה רבה על כך.